אתה יודע איך מסבירים? פשוט קוראים עוד פעם. מה מסבירים? זה הכל, עוד פעם. מה כתוב? המהות של כל הדברים היא ההיעדר המוחלט של כל הגדרה. המהות הראשונה, המצוי הראשון, פירושו דבר שהוא ללא כל הגדרה. למה? מה ההוכחה שהדבר הראשון שקיים אין לו שום הגדרה, אי אפשר להגדיר אותו? מה פירוש להגדיר אותו? מה פירוש? מה אומרת להגדיר? להגדיר פירושו לומר שהוא לא משהו. להגדיר משהו, פירושו לשים גדר, להגיד זה לא זה, זה שונה מזה, זה נפרד מזה. מה כתוב? המהות של כל הדברים היא ההיעדר המוחלט של כל הגדרה. למה? כי הדבר המוגדר קיומו אינו מחויב. דבר שיש לו הגדרה לא מוכרח שהוא יהיה קיים. למה? כי אם יש לו הגדרה, זאת אומרת שיש משהו שהוא לא, שהוא לא הוא. אם אנחנו מגדירים משהו, איך הגדרנו אותו? על ידי שאמרנו הוא לא משהו אחר. אז אם הוא לא משהו אחר, זאת אומרת, נכון, נכון, אבל זאת אומרת, ברגע שאמרנו שזה מוגדר ויש משהו אחר, אז אם יש משהו אחר, אז לא חייב להיות שזה יקיים, כי יכול להיות משהו אחר. גם משהו אחר הוא אחר. נכון. משהו מתחתיו. נכון, נכון. כל דבר שהוא מוגדר, הוא לא חייב להיות קיים, כי עצם זה שאמרת שהוא מוגדר, אמרת הוא לא חייב להיות קיים, יש משהו מקביל אליו. אז אם משהו מקביל אליו, הוא יכול להחליף אותו. אוקיי? אז המוגדר קיומו אינו מחויב. מה שמוגדר לא חייב להיות קיים. למה? שיש אפשרות שתהיה קיימת ישות אחרת שהיא שונה ממנו. יפה. עכשיו. אז מה הגענו למסקנה? שמשהו שמוגדר לא חייב להיות קיים, כי יש משהו שמקביל אליו שיכול להחליף אותו. אבל מה שקיומו אינו מחויב הוא לא הנמצא הראשון. אבל דבר שלא חייב להיות קיים, הוא לא יכול להיות הדבר הראשון שקיים. דבר שלא חייב להיות קיים, הוא לא יכול להיות הדבר הראשון שקיים. לא יכול להיות. כן, לא, אתה לא יכול להגיד על דבר שלא חייב שהוא קיים, שהוא הראשון. ולכן. לא מחויב, לכן. ולכן. תכף נסביר למה, תכף נסביר למה. ולכן, תסתכלו. אם אנחנו אומרים, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ככה, דבר שהקיום שלו לא מחויב, הוא לא יכול להיות ראשון. ודבר שהוא מוגדר, הוא לא מחויב. דבר שהוא מוגדר, נגיד שולחן, שולחן הוא מוגדר. בוא נגיד נלך על הצבעים. צבע שחור זה מוגדר. הוא לא צבע לבן. לא יכול להיות שהצבע השחור הוא הצבע הראשון של כל הצבעים. לא יכול להיות שהשחור הוא הראשון. גם לא יכול להיות שהלבן הוא הראשון. למה לא יכול להיות? אז בוא נסתכל. אם אמרנו שחור, זה אומר שיש לבן. ברגע שאמרת שחור, וברגע ששחור הוא מוגדר, אז יש גם לבן. עכשיו, ברגע שיש שחור ולבן, אז זה אומר שהשחור לא חייב להיות קיים, וגם הלבן לא חייב להיות קיים. ודבר שלא חייב להיות קיים, הוא לא יכול להיות הראשון. למה דבר שלא חייב להיות קיים, לא יכול להיות הראשון? זאת אומרת, אם אמרת שחור, זה אומר שהוא לא חייב להיות קיים. כי הוא שונה ממשהו אחר, אם הוא שונה ממשהו אחר, הוא לא חייב להיות קיים. אם הוא לא חייב להיות קיים, הוא לא יכול להיות הראשון. למה? מה כתוב? הגדרה הנכונה, הוא לא חייב להיות קיים, אלא יותר לא יכול להיות הראשון. כי הנמצא, מה? לא יכול להיות הראשון. מה שלא חייב להיות קיים, מה שקיומו לא מוכרח, הוא לא המצוי הראשון. למה? המצוי הראשון. למה? למה? כי הנמצא הראשון לא יכול להיות צורה של משהו. הצבע, לדוגמה, צבע הבסיסי ביותר, הוא לא יכול להיות צבע מסוים. מה כתוב? הנמצא הראשון, הצבע הראשון, שממנו מורכבים כל הצבעים, הוא לא יכול להיות צורה של משהו, לא יכול להיות תרכובת של כמה צבעים. הצבע הראשון שמרכיב את כל הצבעים, הוא לא יכול להיות שהוא מורכב מכמה צבעים. הוא לא יכול להיות צורה של משהו. כי אם יש צורה, כי אם הוא צורה של משהו, זה אומר שיש משהו ששונה ממנו. אם יש הוא ומשהו ששונה ממנו, זה אומר שיש משהו אחר, שיש מצוי ראשון נוסף, שהוא פעם אחת מתבטא כמו הצורה, ופעם אחת כמו ההיעדר שלה. בנו. כי הצורה, כי השחור לא יכול להוות את ההיעדר שלו, השחור לא יכול להיות הלבן. ולכן הצורה, הצבע השחור, לא יכול להיות הראשון, משום שהוא לא יכול
להוות את ההיעדר שלו. השחור לא יכול להיות לבן. משחור אי אפשר לעשות לבן, כי כל המהות של השחור שהוא שונה מלבן. ולכן לא יכול להיות שהשחור הוא ראשון, וחייב להיות מצוי ראשון, ללא כל צורה. זאת אומרת שהצבע הראשון הוא חייב להיות ללא צורה, ללא צורת, ללא הגדרת צבע מסוים. דיינו ישות אחת ללא כל הגדרה. לא יודע מה ההגדרה של שקוף. שקוף זה גם צבע, אני לא יודע. אני לא יודע, לא נכנס לזה, לא אכפת לי. אני אומר על העיקרון. על העיקרון. רוצים לראות את זאת פעם? בואו נראה לכם את זאת פעם בטקסט, רק תראו את זה על הקטע של הצבעים. בואו תראו את זאת פעם. אני אשאל אותך משהו לדבר על הגדרה. חשבתי שלפני זה, בדיוק שלפני ההפסקה, הגענו לתובנה, או שאי אפשר להגדיר אף דבר. לא יודעים אם זה נכון. זאת אומרת שיש בעצם מחנה משותף העל, זה היעדר הגדרה להכל. נניח. ואז אם אנחנו חוזרים למשפט שהקראת, אז ממילא יש היעדר הגדרה. מה זאת אומרת? שזה הראשוני. הראשוני זה היעדר הגדרה. זה מה שאמרתי, נכון? זה מה שכתוב פה. אני רוצה להראות לכם את זה בטקסט עוד פעם, תסתכלו. בואו ניקח את זה ככה, תסתכלו. בואו נקרא בפסקה השנייה בעמוד 66, כל הדברים, ונחליף את זה לצבעים. כל הצבעים שונים אחד מהשני בצבע שלהם, במקום בצורה בצבע שלהם. אך מהי המהות של כל הדברים? מהו הצבע הראשון שממנו מורכבים כל הדברים? והמהות של כל הדברים, הצבע שממנו מורכבים כל הצבעים, הוא ההיעדר המוחלט של כל הגדרה. הוא הצבע שאין לו שום צבע מוגדר. למה? כי הדבר המוגדר קיומו לא מחויב. כי צבע שהוא מוגדר הוא לא חייב להיות קיים. למה? שיש אפשרות שתהיה קיימת ישות אחרת ששונה ממנו. כי צבע מוגדר זה אומר שיכול להיות צבע אחר שהוא לא הוא. ואם ומה שקיומו לא מחויב וצבע שלא חייב להיות קיים הוא לא הצבע הראשון. למה? כי הנמצא הראשון לא יכול להיות צורה של משהו. מה זאת אומרת? הצבע הראשון הוא לא יכול להיות הרכבה של כמה צבעים. כי אם יש צורה, יש היעדר צורה. כי אם נאמר שהצבע הראשון הוא הרכבה של כמה צבעים, זאת אומרת שהוא צורה של כמה צבעים. זאת אומרת שיכול להיות צורה אחרת מאותם כמה צבעים. ואם יש צורה והיעדר צורה, ואם אנחנו נאמר שהראשון הוא מורכב מכמה דברים, אז זאת אומרת שיש לו שונה ממנו. ואם יש הוא ושונה ממנו, אז זה אומר שיש משהו ראשון נוסף, שפעם אחת הוא מתבטא כצורה, ופעם אחת כהיעדר שלה, פעם אחת זה כמו צבע שחור, פעם אחת זה כמו צבע לבן. כי הצורה לא יכולה להוות את ההיעדר שלה. שחור לא יכול להוות את הלבן, ולכן מוכרח שלפני השחור ולפני הלבן יש משהו אחר. לא יכול להיות ששחור זה הצבע הבסיסי. לא יכול להיות ששום דבר מוגדר הוא הבסיסי. כי אם מוגדר מסוים היה הבסיסי, לא יכול להיות שום דבר אחר שונה ממנו. אז הוא לא יכול להיות מוגדר. כשאתה אומר על משהו שהוא מוגדר, פירושו שיש משהו אחר שקיים שהוא לא הוא. ולכן שום דבר מוגדר לא יכול להיות ראשון. כי אם הוא מוגדר, אז, והוא לא יכול להיות מוגדר ראשון. כי אם הוא הראשון, אז איך יש משהו שהוא לא הוא? לא יכול, הבנתם? אני אשרמים ברור. אני מפריע להגיש לחור. אנחנו יכולים להסתייב. לא מוגדר, ההפך מזה, גם אפשר להגיד שיש. בפשיטות, לא יכול להיות שכל העולם כולו עשוי משולחן. כי אם כל העולם כולו עשוי משולחן, לא יכולו להיות כיסאות. עכשיו, יכול להיות שכל העולם כולו עשוי משולחן, אם אין משמעות לשולחן. זאת אומרת, אם אתה אומר, אתה יודע מה זה שולחן? שולחן זה לא כיסא ולא זה ולא זה ולא זה, וכל העולם כולו עשוי משולחן. איזה יכול להיות? לא יכול להיות שיש משהו שהוא לא שולחן, וכל העולם עשוי משולחן. לא יכול להיות, נכון? לא יכול להיות שכל העולם כולו עשוי משולחן, ויש משהו שהוא לא שולחן. לא יכול להיות. אז תחליט, או שהוא מוגדר, שיש משהו שהוא לא הוא, או שהוא ההוויה. אתה לא יכול להגיד, לא, הוא מהווה את הכל. ולכן, מה שמהווה את הכל, חייב להיות שהוא לא מוגדר, חייב להיות ששום דבר לא שונה ממנו. אבל אם כל העולם הוא שולחן, אז זה משמעות לשולחן. נכון, זה מה שאמרתי, אז אל תגדיר אותו. זה בדיוק מה שאמרתי. אתה קורא תוך הטקסט במילים, כי הדבר המוגדר כמו אינו מחויב. נכון. אמרנו מוגדר פירושו נפרד במשהו. אמרנו שאין דבר שהוא מוגדר. נכון? אנחנו לא יכולים להגדיר שום דבר. אין דבר מוגדר. עוד פעם, אמרנו אותם? אמרנו שאנחנו לא יכולים להגדיר כלום מכוח עצמו, אלא משלילה למשהו. שום דבר מוגדר לא קיים בפני עצמו. אז
אמרנו, אנחנו לא יכולים להגדיר. אמרנו ששום דבר מוגדר לא קם בפני עצמו. שולחן זה דבר מוגדר, הוא לא יכול להתקם בלי שיהיו עוד דברים סביבו. לא, אבל אני לפני זה. אוקיי. כן אמרנו שאי אפשר להגדיר את השולחן. אנחנו יכולים להגדיר אותו דרך רשימת תכונות חיצוניות. אמרנו שהוא עצמו בפני עצמו אין לו משמעות. למה אמרנו אפשר להגדיר אותו שהוא לא שאר הדברים? אז ההגדרה היחידה שלו היא בשלילה, אנחנו לא תופסים. בסדר, כל דבר. לא, אז אם ככה, כל הדברים, אין אף דבר שהוא מוגדר, ולכן הכל מחויב. אין אף דבר שהוא מוגדר? כן. מוגדר? תעצור. אתה לא צריך להבין, תקשיבי, מה אתה אמרת ברמה הלוגית, מה אתה אמרת? אתה אמרת, אתה קודם אמרת ששום דבר אי אפשר להגדיר אותו באופן ישיר, אפשר להגדיר אותו על ידי ההיעדר שלו. אבל אפשר להגדיר אותו על ידי ההיעדר שלו. זה עדיין מוגדר. וזה הפך הכל למוגדר. אני גם מוגדר, לא אכפת לי איך הגדרת אותו. זה עדיין נכנס לקטגוריית המוגדרים. לא אכפת לי איך הגדרת אותו. בסוף אמרת שהוא שונה ממשהו, מבחינתי שאני אומר מוגדר פירושו שונה ממשהו. כל דבר שהוא שונה ממשהו, לא יכול להיות שהוא מהווה את כל הדברים, כי הוא לא יכול, איך יש עוד משהו ששונה ממנו? זה לא מורכב כל כך. אז למה אני משתמש במושגים האלה? כי המושגים האלה הם כאילו השורש של הכל. הם השורש של כל הדברים. אוקיי, וכמובן, בעמוד 60, הבנו? הרגע, תשאל, הכלום שמהווה את הכל, הוא כן מוגדר. מוגדר כהפך של כל הדברים. אבל מוגדר. נכון, תעצור, נכון. נכון. אז איך? אבל עד לכלום, הבנת? כן. למה? למה כלום? איך כלום? למה לא יכול להיות שהראשון זה משהו שהוא לא כלום? שוב, בגלל שזה... כי אם הוא בתוך, כי אם הוא בתוך הגדרה, כי אם הוא לא כלום, אז הוא בתוך איזה משהו. נגיד, אולי כל העולם כולו עשוי במקום. לא יכול להיות. כי אם כל העולם כולו עשוי במקום, איך הזמן? אם כל מה שישנו עשוי במקום, לא היה יכול להיות זמן. אם כל מה שישנו היה עשוי מזמן, לא יכול להיות מקום. עובדתית. עכשיו, אתה אומר, לא, אולי הכל עשוי מזמן, ומהזמן עשוי מקום. אז הם לא מקבילים. אבל בפועל הם מקבילים. תבדוק, אם תבדוק את זה, תראה שהם מקבילים. אם אין זמן, אז אתה אומר, אם תבדוק את הזמן ואת המקום, אתה תראה שהם מקבילים. אתה לא יכול להגיד, הזמן היה לפני המקום, או ההפך. כי אם אין לך זמן, תבדוק את זה, אתה תראה שאין מקום. אין מקום, תבדוק, תראה שאין זמן. זאת אומרת שהם מקבילים. ואם הם מקבילים, אז לא יכול להיות שהכל עושה ממקום. אז איך הזמן? לא כל אחד עושה ממקום, איך שמקום. זאת אומרת שהכל משהו עושה משהו אחר, שהוא לפני הזמן המקום. בלי זמן, בלי מקום, אז קוראים לזה כלום. בלי זמן זה כלום, בלי מקום זה כלום, זה אומר שהגענו לכלום אחד. יש. או שהגענו לאין סוף כלום. יכול להיות שכל דבר עשוי כל דבר עצמו הולך לכלום שלו, זה כלום, זה יותר, זה פחות מוגדר, מאשר כלום. הגענו לדבר אחד, בסוף שהגענו לאין סוף כלומים שונים, ובסוף כלום אחד. כן, אבל כלום, בעצם המילה זה מוגדר, אבל זה לא מוגדר. תקשיב, בשביל זה יש הפסקה, אחר כך בהפסקה, עכשיו אנחנו מדברים, כן. אז הגעת לאין הגדרה? הגענו בסוף לדבר שהוא לא מוגדר, אבל גם להגיד לא מוגדר זה הגדרה. לא, מעל הכלום, אתה יודע, כלום זה מוגדר.